וזה מביא אותנו לשאלה, אז מי הוא יהודי? פה זה נושא מאוד מורכב, מפני שיש מיהו יהודי לפי התנ"ך, ויש מיהו יהודי לפי הרבנים. וזה שני דברים שונים בתכלית, אפילו נוגדים. וישוע כדמות תנ"כית, מבחינתו מיהו יהודי זה לפי התנ"ך, ולא לפי הרבנים. אז מה התנ"ך אומר? מיהו יהודי? אז מבחינת התנ"ך קודם כל היינו צריכים לומר מיהו בן ישראל, מיהו ישראל, ולא מיהו יהודי. כי יהודי זה רק שבט יהודה. 1/12. לא כולם משבט יהודה. יש עוד 11 שבטים. אז אין מיהו יהודי, אלא מיהו ישראל. לפי התנ"ך, ישראל הוא אך ורק מי שנולד מאב ישראל. מאבא ישראלי. ישראלי במובן של עם. מי שנולד מאב ישראל הוא ישראלי, הוא בן ישראל. ואפילו אם הוא עובד אלילים, ואפילו אם הוא עובד את הבעל, ואפילו אם הוא חוטא גדול, אי אפשר לקחת ממנו את ההגדרה האתנית שהוא בן ישראל. אז כמובן שמישהו שמאמין, בן ישראל שמאמין שישוע הוא המשיח, אז אם בן ישראל שמאמין לבעל הוא ממשיך להיות בן ישראל, ודאי שמישהו שמאמין שהבן ישראל הזה ישוע הוא המשיח, ודאי שהוא בן ישראל. ואין כוח בעולם שיוכל לומר להוציא אותו מעם ישראל. אבל אם כך, אז אם תשאל השאלה, מבחינת התנ"ך, אז איך ניתן להצטרף לעם ישראל? אז התנ"ך אומר, רק על ידי חיתון. אישה אחת, גויה, מתחתנת עם בן ישראל, מאמצת את הערכים של עם ישראל, הבן ישראלי. ותו לא. והצאצאים שלה, דרך הבן, ישראלים. גם גבר גוי שנושא אישה יהודיה? לא. לפי התנ"ך, לא. כי הכל לפי בית אבותיכם. זאת אומרת, פטריארכלי. ורק דרך החיתון ניתן להשתלב בעם ישראל. ומה לגבי הגרים? אלה שהם לא, האב שלהם לא ישראלי. מה התנ"ך אומר? התנ"ך אומר, הם מסופחים, אבל הם נשארים גרים. הם מסתפחים לעם ישראל. אז מה התקווה של גר? הוא אומר, אבל אני רוצה להיכנס לתוך עם ישראל. אז התנ"ך אומר, אז תן את הבת שלך לישראלי. והנכד שלך ישראלי. ובצורה כזאת אתה נטמע בתוך עם ישראל. וזה באמת מה שקרה. כל הגרים עם הזמן נטמעו בתוך עם ישראל. לא היה מושג רבני של לגייר. זה מושג מופרך, אנטי-תורני, אנטי-תנ"כי. ובגלל זה ישוע מטרה ברבנים הפרושים. והוא אומר להם, אם השיטה שלכם להפוך גוי ליהודי, לבן ישראל, מבלי לעבור דרך החיתון, אתם הופכים אותו לבן גהנום. אוי לכם פרושים,
אתם עוברים ימים ויבשות בשביל לגייר גר אחד. ובדרך הזאת אתם הופכים אותו לבן גהנום. אמירה כזאת היא אמירה תנכית. אמירה לא רק תנכית, אמירה ארץ ישראלית מובהקת, עברית מובהקת. ומבחינת היהדות הרבנית, מבחינת הרבנים, מי הוא בעצם יהודי היום? איך הם קובעים? אז שוב, אני מזכיר שמבחינת התנ"ך אין דבר כזה מיהו יהודי, אלא מיהו ישראלי, כן? ואצל הרבנים, אז יש להם איזו הגדרה. יהודי הוא מי שנולד מאם יהודיה, דווקא מאם יהודיה, או גויר כהלכה. זו ההגדרה הרבנית על מיהו יהודי. זו רפורמה. רפורמה שנוגדת את התנ"ך. רפורמה מאוחרת מאוד, ולמעשה אין לה שום בסיס, שום יסוד בתנ"ך. היא גם תמוהה, מפני שמה הם אומרים? הם אומרים שיהודי הוא מי שנולד מאם יהודיה, אז זו תכונה מולדת, או גויר כהלכה. זו תכונה נרכשת. והשאלה, כהלכה של מי? כהלכה של התנ"ך? או כהלכה של הצדוקים, זרם אחר ביהדות? או כהלכה של האיסאים? או כהלכה של הנוצרים, שהם היו גם זרם יהודי? לא. כהלכה של הרבנים. זאת אומרת, למעשה זו הגדרה כיתתית. אצלם מיהו יהודי זה לא מיהו יהודי, זה מיהו פרושי רבני. אז לפי הגדרה שלהם, מי שאינו מאמץ את דעותיהם, לא יהודי. לכן, לדוגמה, יהודי קראי, שהוא נולד מאב ומאם יהודים, הוא לא יהודי מבחינתם, למרות שקוראים לו כהן ולוי, והוא יהודי מכבר עשרות דורות. לא, הוא לא יהודי. יהודי משיחי, כלומר יהודי שמאמין שישוע הוא המשיח של ישראל, מבחינת הרבנים מאבד את היהודיות שלו. הוא לא יהודי. כי הוא לא מאמץ את הדעות, את ההלכה הרבנית, הוא מתנגד לדעותיהם. זה משהו שהוא בלתי נסבל, זה נגד התורה, זה נגד התנ"ך, וזה המצאה שלהם, ומשום מה ההמצאה הזאת הפכה לנחלת הכלל. מה עוד הם טוענים? למה מאם יהודיה ולא מאב? הרי בתנ"ך כתוב זרע אברהם, יצחק ויעקב. לא כתוב בצית לאה, בצית רחל, רחם לאה, רחם רחל. אז מניין לנו שדוד המלך הוא שייך לעם ישראל? הרי הסבתא שלו זה גויה, רות. אז איך הוא בן ישראל? והוא המשיח בן דוד. לכאורה סתירה מוחלטת. אז מה הם טוענים? אגב, הרבנים של היום. לא, רק מן האם אפשר לדעת לפי ההיריון שמאיפה, אבל מאב אי אפשר לדעת. כן? אז מניין לנו שיצחק זה הבן של אברהם? מניין לנו שיעקב זה הבן של יצחק? מניין לנו כל שלשלת היוחסין? ואיזה עלבון לאישה שרק עם ההיריון משהו מוחשי, למה? היא לא מתאימה לתת עדות? ולומר מי בעלי? מה, היא פסולה לעדות אישה? אז בוודאי שישוע התרעם כנגד העמדה הזאת של הרבנים. במיוחד שכאשר הם אומרים גויר כהלכה, אז מה זה אומר? זה אומר שאם
נגיד מיליארד סינים, התגיירו כהלכה של הרבנים, אז הם שייכים לעם ישראל? רק בגלל שהם מאמינים במה שהרבנים אומרים? ובן ישראל, שהוא נולד בתוך עם ישראל, וחושב אחרת מהרבנים, הוא יפסיק להיות שייך לעם ישראל? בתוך כל הסתירות הפנימיות של הרבנים, אז הם אומרים, כן, אבל ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא. לא נכון, הם משקרים לעם. ועובדה, הם רצו להוציא מעם ישראל כל מי שאינו חושב כמוהם. בין היתר, את היהודים, בני ישראל, מאמיני ישוע. הם בני ישראל לכל דבר, ואמונתם בישוע לא רק שאינה מוציאה אותם מעם ישראל, אלא אדרבה, עושה אותם בנים נאמנים לעם ישראל.